ועכשיו לצרות של אחרים, שלום יניר קוזין. שלום הדס, נעים לארח אותך במעוננו כאן. כן, אז בוא נראה רגע, נביט לנציץ למה שקורה לקורדים שם, במה הם עסוקים. תראי, הדס, לפעמים במלחמות צצים יוזמות חדשות, אנחנו מכירים את זה גם אצלנו, והמוח הקורדי ממציא לנו פטנטים. הם צריכים להתמודד עם כך שחברי הארגון המדינה האסלאמית בוזזים בסיסים של הצבא העיראקי ושל הצבא הסורי, ומצליחים לקחת מכל הבלייד, ביניהם גם טנקים. עכשיו, לקורדים אין טנקים, אז מה עושים? מאלתרים. אז תראי הדס כבר על המסך, אנחנו יכולים לראות את הטנק הקורדי הראשון, שהוא מאולתר לחלוטין. וואו, הומייד. הוא נראה קצת מקרטון. עכשיו, הם גם שונים כל אחד. ממה הם עושים? הם לוקחים טרקטורים או מסעיות, ובונים להם מין איזושהי ערכת מגן כזאת מעליהם. הם נראים או ממלחמת הכוכבים, או מקרטון, או מזכירים קצת את הסוסיטה שלנו, האיש שהייתה נאכלת על ידי גמלים. אנחנו יכולים לזלזל, אבל עושה זאת בעצמך, אנחנו יודעים שזה בסוף עובד, ואם הם לא ידאגו לעצמם, אף אחד לא ידאג. ככה מקימים מדינה. בואו נעבור רגע לאירופה ולאיחוד האירופי, או יותר נכון לדגל האיחוד האירופי. כן, הדס, סיפור מאוד מוזר שמגיע גם מעיירה מוזרה, קוראים לה הוליווד, אבל היא נמצאת באירלנד, ושם יש אדם שרצה לתמוך בקבוצת הגולף האירופאית, שהייתה באיזושהי תחרות מול קבוצת הגולף האמריקנית. אז הוא פשוט תלה דגל של האיחוד האירופי. הדבר הזה גרם לשוטרים להגיע אליו הביתה. למה? בואי נראה. Drive into Hollywood and you can't miss the banners supporting Rory McIlroy, as well as the pictures and even road signs. But after the owner of this house showed his support with a European flag for Rory's Ryder Cup team, the police appeared. There'd been a complaint about the flag. The man who owns the house is a big golf fan and a member of Hollywood Golf Club. He didn't want to appear on camera, but he told me he was stunned when two police officers arrived here yesterday morning. He says that at first they didn't seem to know exactly what the flag was. He explained it's a European flag for the Ryder Cup. They said that the person who complained thought it was some sort of Arabic flag. In Hollywood, news of the Ryder Cup flag incident is the talk of the town. Well, in some ways you couldn't make it up. It's rather depressing in some ways that we would be focused upon that. People are entitled to fly whatever legal flag they want from their house, and in Northern Ireland we need to be able to celebrate our success. Europe may have won the Ryder Cup, but the owner of this European flag says he's now going to take it down to try to keep the peace. Mark Simpson, BBC Newsline, Hollywood. כן. איזה סיפור נהדר, גם גזענות, גם בורות, גם שוטרים, הכל במילה אחת. אפשר להגיד שאפשר לחשוב שהוא כאילו נלקח מהוליווד, אבל ההוליווד היא, כן. כן, בוא נדבר רגע על אנגליה, על מחיר, גם שם מחירי דיור גבוהים, אבל לא עד כדי כך. תראה, אנחנו מדברים על בית שנמכר ב-400,000 פאונד, שזה כ-2 מיליון שקלים וחצי. אבל למה אנחנו מדברים על הבית הזה? בתים יקרים אנחנו מכירים גם אצלנו. אז כבר עד אז את יכולה לראות על המסך, מדובר בלא אחר מאשר בונקר. הבית הזה הוא בעצם בונקר ממלחמת העולם השנייה, שנועד בעצם לסייע לאזרחים במידה והנאצים יחליטו לתקוף התקפה כימית. אז הוא גם אפשר להתגונן ממנו בפני התקפה כזאת. יש לו רק שני חדרים, כמו שאתה רואה, הוא מאוד מאוד יפה ומרווח. שני חדרים ענקיים? שני חדרים ענקיים, יש גם איזושהי מרפסת קטנה, שאני לא יודע איך היא מסתדרת עם הגנה מפני פצצות כימיות, והוא עולה כ-2 מיליון שקלים וחצי, מאוד מאוד יפה. והוא גם בונקר לשעת חירום. והוא גם בונקר לשעת חירום. מה יותר מזה? מה אנחנו צריכים? אני חושב שאפשר לייבא את זה אלינו לארץ, בטוח ימצאו לזה תפקיד. רק 2 מיליון וחצי. מחיר מבצע. יניר קוזין, תודה רבה לך. תודה, דס.